שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נעשה משהו מעניין. מטריצות ריבועיות מכירים? פולינומים מכירים? בואו נראה איך שניהם עובדים ביחד. בואו נתחיל. מה שאנחנו עומדים לעשות כאן זה להגדיר מה זה אומר לקחת מטריצה ריבועית A, לקחת פולינום PX, שימו לב, A מטריצה ריבועית מסדר N על N, PX הוא פולינום, ממעלה k. אנחנו רוצים להגדיר הצבת המטריצה a בפולינום px. איך אנחנו נגדיר את זה? אה, אתה מציע פשוט להחליף את x ב-a. x בחזקת k, מטריצה ריבועית. אני יודעת לעלות בחזקת k, מה הבעיה? אוקיי. הנה. במקום x כתבתי את a, p של a שווה a k, a בחזקת k, ועוד a1a, ועוד a0. Hmm. מה אתם אומרים? זה נראה לכם תקין? אלה מטריצות, אבל זה מספר. מטריצות ועוד מספר? Hmm. אני לא כל כך יודעת לחבר דבר כזה. יש לנו פה בעיה, זה לא עובד. סתם ככה להחליף את x ב-a, זה לא מתאים. אם זה היה מתאים, לא היינו צריכים להגדיר את זה. אני הרי לא מגדירה לכם מה זה אומר להציב את המספר 2 בפולינום או להציב את המספר 7 בפולינום. אתם רוצים להציב מספר, תחליפו x במספר. אבל כשרוצים להציב מטריצות, רק להחליף את x ב-a, זו בעיה. איך אנחנו מתקנים את זה? בואו נראה. a0, במה אנחנו כופלים אותו? ב-1. זה פשוט לא כתוב כאן. אהה, אז אנחנו פשוט נכפול את ה-A0 הזה באחד של המטריצות. מי זה אחד של המטריצות? מי אדיש לכפל במטריצות? המטריצה I. או, עכשיו הכל תקין. יש לנו פה סכום של מטריצות ועוד A0 כפול I, שזו גם מטריצה. ושימו לב, כל המטריצות כאן ריבועיות וגם I מטריצה ריבועית. ולכן הכל מוגדר היטב, וככה אנחנו מגדירים. להציב מטריצה ריבועית. בתוך פולינום כלשהו. מה הקשר בין מעלת הפולינום לסדר המטריצה? שום קשר. המטריצה אין עליהן והפולינום ממעלה k. בואו נראה דוגמה. הנה פולינום, px זה שני x בשלישית ועוד 3 x בריבוע, מינוס x ועוד 4. והנה מטריצה, 1, 1, מינוס 1, 2. בואו נציב. נחשב את p של a. מה זה P של a? אני אחשב לפי הנוסחה שכתובה לי כאן. אני אחליף כל x ב-a, אבל את ה-4 החופשי אני אכפול ב-i. באיזה i אני כופלת? ב-i2, כי זה סדר המטריצות שאני מקבלת. הנה. כמובן, צריך לחשב 1, 1, מינוס 1, 2 בשלישית. זה לא כמו לחשב את 2 בשלישית. אה, זה דורש הרבה מאוד עבודה. ועוד שלוש פעמים המטריצה הזו בריבוע, גם זה דורש עבודה. לפחות לחסר את זאת ולכפול ולהוסיף ארבע פעמים איי, זה קצת פחות עבודה. מזל, אני את החשבונות כבר עשיתי, והנה מה יוצא. 1, 1 מינוס 1, 2 בשלישית, יוצא מינוס 3, 6, מינוס 6, 3, וכן הלאה. 1, 1 מינוס 1, 2 בריבוע, יוצא 0, 3, מינוס 3, 3, עשיתי כבר את כל החשבונות. כל מה שנשאר פה לעשות זה לכפול בסקלרים ולחבר. מה יוצא בסוף? זאת המטריצה, קיבלנו מטריצה, מינוס שלוש עשרים, מינוס עשרים, שבע עשרה. כלומר, כשאני לוקחת את המטריצה A הזאת, ומציבה בתוך הפולינום הזה, אני מקבלת מטריצה חדשה, והיא מינוס שלוש עשרים, מינוס עשרים, שבע עשרים. אהה, שואלים אותי פה, רגע, ברור שכשאנחנו מעלים בחזקות, המטריצות חייבות להיות רבועיות. אבל אם הפולינום שלי ממעלה 1, עכשיו אני כבר לא צריכה לעלות בחזקה. אולי עכשיו אפשר להציב מטריצות שהן לא ריבועיות? Mm. אי אפשר. למה? כי זכרו איך התמודדנו עם האיבר החופשי. אנחנו כופלים אותו ב-I, ו-I תמיד ריבועית. ואני לא יכולה לקחת מטריצה מסדר לא ריבועי ולחבר לה A0 פעמים I, שזה כן ריבועי. הנה בואו נסתכל. הנה המטריצה A שלנו, וניקח פולינום אחר, נשארנו עם אותה A, X פלוס 4. כשאני רוצה להציב את A כאן, אומנם אני לא צריכה לחשב חזקות, אבל ל-A אני אצטרך לחבר 4I. אם A לא תהיה ריבועית, אני לא אוכל לחבר את 4I. אז P של A יהיה שווה ל-A, ועוד 4 פעמים 1, 0, 0, 1, יוצא 5, 1, מינוס 1, 6. תגידו לי, טוב, אז בואי ניקח P של X, ורק נציב מטריצות, ניקח פולינום ממעלה אחד, בלי איבר חופשי, ונציב מטריצות שהן לא ריבועיות. נו, מה זה נותן? זה לא נותן שום דבר. לקחת פולינום 7X ולהציב מטריצה לא ריבועי, זה לקחת את המטריצה לכפול ב-7 וזהו. זה לא עושה לנו שום דבר חדש. ולכן, עם הדברים האלה אנחנו לא עובדים. מטריצות ריבועיות ניתן להציב בפולינומים. מטריצות לא ריבועיות לא קשורות להצבה בפולינומים. הנה עוד דוגמה. אני לוקחת את a, 1, 2, 4, מינוס 1, ואני אסתכל על כל מיני פולינומים, יש פה שלושה פולינומים, p1 זה x בריבוע מינוס 1, p2 זה x מינוס 3, וp3 זה x בריבוע מינוס 9. בואו נחשב, p1 של a, p2 של a, p3 של a, פשוט נציב a בכל הפולינומים. מה אנחנו מקבלים? p1 של a יהיה שווה, שוב, יש פה קצת עבודה, a בריבוע מינוס i, והנה מה מקבלים? 8, 0, 0, 8. פי 2 של a, לוקחים את a, מציבים, זה כבר קל. a פחות 3i, מקבלים את המטריצה הזאת, וכאן יש לי פי 3, זה a בריבוע פחות 9i, a בריבוע פחות 9i, מקבלים את המטריצה הזו. עכשיו, תסתכלו מה קיבלנו. כאן, קיבלתי מטריצה מדרגה 2. כאן, בפולינום הזה, הצבנו את אותה A, בפולינום אחר, קיבלנו פתאום מטריצה מדרגה 1. בפולינום השלישי, הצבנו את אותה A, וקיבלנו מטריצה מדרגה 0. נכון, הצלחנו לקבל את כל הדרגות האפשריות. A מטריצה 2 על 2, כשעושים חשבונות עם A, מקבלים מטריצות. מה הדרגה של המטריצה שאפשר לקבל? 0, 1 או 2. כל פולינום נתן משהו אחר. אפשר לקבל דרגות 0, אפשר לקבל דרגות 1, ואפשר לקבל דרגות שיצא 2. הכל מתקבל. מה זה אומר שהדרגה היא 2? זה אומר שהמטריצה היא הפיכה. כלומר, לקחתי למטריצה A, הצבתי ב-P1 וקיבלתי דרגה 2, כלומר קיבלתי מטריצה הפיכה. מצד שני, את אותו A בפולינום אחר הצבתי, קיבלתי מטריצה מדרגה 1 שהיא לא הפיכה. אפילו הצלחתי לקבל את מטריצת האפס. Hmm, מעניין. תראו שהדבר הזה קורה גם במטריצות 3 על 3, למשל. הנה מטריצה 3 על 3. אהה, נכון, יהיה לנו קשה מאוד לחשב הצבה של מטריצה 3 על 3 בתוך פולינומים. למה? או כי צריך להעלות אותם בחזקות, אבל בשביל הדוגמה שלנו, לקחתי מטריצה משולשת עליונה. כשיש לנו מטריצה משולשת עליונה, החשבונות הופכים להיות קצת-קצת יותר, אני קוראת לזה, ידידותיים לסביבה. אז הנה, אנחנו עם מטריצה משולשת עליונה, נעשה את החשבונות. שוב, ניקח פולינומים x בריבוע מינוס 1, x מינוס 3. ו-X בשלישי, מינוס 4, X בריבוע, ועוד 5, X מינוס 2. בכל הפולינומים האלה נציב את המטריצה A. מה אנחנו מקבלים? ב-P1 נקבל את המטריצה הזאת, שהיא מטריצה מדרגה 2. ב-P2 של A נציב ונקבל את המטריצה הזאת. מה המטריצה הזאת? זאת מטריצה מדרגה 3. והנה, בפולינום השלישי מציבים את A, ומה אנחנו מקבלים? מקבלים אפס. כלומר, קיבלנו את מטריצת האפס שהדרגה שלה היא אפס. כן, כן, נכון, לא הראתי לכם פה שאפשר לקבל גם דרגה אחד, אבל צריך למצוא את הפולינום המתאים, וגם את זה אפשר לקבל. אהה, מה המשמעות של קבלת מטריצה הפיכה, מטריצה לא הפיכה או מטריצת אפס? מעניין. נכון. כך מעניין שבזה אנחנו נדון בשיעור הבא. זהו בינתיים, תודה רבה לכם.